אין שרף פותח את עונת היורו קאפ שלו במדי אולם, ופותח בחמישייה במשחק הראשון, שאותו הוא פתח בצורה אולי הכי פחות טובה ששחקן צעיר בגילו יכול לשחק בבכורה שלו. כבר בהתקפה הראשונה הוא הולך לסל, ספק נחסם או מנסה למסור כאן, והכדור בסופו של דבר מגיע לסנטר שמניח שתי נקודות. התקפה נוספת לאחר מכן, הוא מוביל את הכדור, עובר את החצי, עושה הטעיה יפה מאוד בשביל לזרוק את השחקן שלו, ומצליח כאן בסבסוב להגיע בסופו של דבר לפניו, אבל פוגש המתרים פרוטקטור בטבעת שעוצר אותו, ובסופו של דבר נחסם מאחור, ועוד באותה התקפה, הכדור נשאר עדיין של אול, הוא מקבל את הכדור בפינה בסוף שעון, אין לו ברירה אלא לקחת את הזריקה הקשה עם היד על הפנים, השלשה הולכת החוצה, פותח עם 0 מ-3. הרבה שחקנים היו מאבדים ביטחון, לא בן שרף, וזה משהו שאני חולה עליו אצלו. מניח שאני אזכיר את זה עוד כמה פעמים פה במהלך הסרטון. שתי הנקודות הראשונות שלו מגיעות 3 דקות בתוך המשחק אחרי חיתוך מהפינה, מקבל כדור מהרקנוף הגבוה ומסיים 2 נקודות בטבעת. מיד לאחר מכן ניסו לתקוף אותו על הירידה להגנה, אבל הוא ירד פה במקרה הזה בצורה טובה וכמעט הוביל גם לאיבוד כדור, אבל בסופו של דבר היה שם רגל של רובי. האסיסט הראשון שלו היה לג'זופ, שגם עליו אנחנו נדבר בהמשך, קלעי נהדר שיוצא כאן מחסימה וקולע את השלשה. חצי דקה לאחר מכן הוא סוחט עבירה, עדיין ללא זריקות עונשין, זה העבירה הראשונה של סופוט במשחק. בצד השני בירידה להגנה מנסה לחסום את מגורנס, אבל עושה שם עבירה, זאת העבירה הראשונה שלו, שולח אותו לשתי זריקות עונשין. צריכים להעריך גם את המאמץ ההגנתי, עבירה ראשונה. ובינתיים כל ההתקפות עברו בצורה כזאת או אחרת דרך הידיים של בן, וארבע וחצי דקות בתוך המשחק הוא עובר כאן בחסימה ולוקח זריקה קשה מאוד מחצי מרחק, ממש על קשת השלוש, זאת לדעתי זריקה רעה מאוד. אבל חשוב לציין, בן מרגיש שזאת הקבוצה שלו, כבר בגיל 18, כבר בסיטואציה הזאת, שפת גוף, ההתנהלות וההתנהגות בהתאם. בהמשך הוא מוצא את פלאמר לשלשה שהולכת החוצה, ובחלק ההגנתי אסנגה מגיע לעזור לו כאן מתחת לסל, הזריקה שנלקחת עליו הולכת החוצה. מוביל את הכדור וסוחט עבירה שעדיין לא מזכה אותו בזריקות עונשין, כי עדיין סופוט לא היו מעבר לתחום העבירות, והוא יורד 2.50 לסיום הרבע הראשון, כשאולן בפיגור נקודה, וחוזר בתחילת הרבע השני, כשאולן כבר בפיגור 9. בתחילת הרבע השני, כדור שנופל לידיים שלו הופך לחטיפה הראשונה שלו, אבל שנייה לאחר מכן הופך גם להיות האיבוד כדור הראשון שלו, ועוד התקפה לאחר מכן, ממש כמה שניות לאחר מכן, כמעט איבוד כדור שני, הכדור חוזר אליו, ואז מגיע האיבוד השני שמוציאים את הכדור מהידיים. קל לאחר מכן הוא מקבל שחקן בסוף שעון, קופץ כאן לטיית זריקה הראשונה, אבל נשאר שם עם היד לקונטסט בסופו של דבר שמפריע לזריקה, ומהצד השני שימו לב שוב לסבסוב היפה הזה שזורק את השחקן שלו, משאיר את סנטוס לשלשה פנויה, אבל הכדור שלו הולך חזק והחוצה. עוד דקה עוברת והוא משאיר את השחקן שלו על הגב ולוקח זריקה שראיתי אותו לוקח עוד שהוא ילד, זה מסוג הזריקות שלדעתי יהיו הסיגנצ'ר מוב שלו. הוא זורק אותה מעולה בתנועה, פשוט יפהפה. מגיע ל-4 נקודות, יורד לספסל וחוזר 2.5 דקות לסיום המחצית, שנלסון ויידמן עושה את העבירה השלישית שלו ויורד לספסל. תקפה אחרי שחזר, ג'זופ דוקע אותו עם כדור קשה שהופך להיות בסופו של דבר כדור ביניים, כמעט האיבוד השלישי שלו, אבל בן מצליח לנצח כאן קרב על כדור הביניים, והכדור נשאר של אולם, אבל ממש כמה שניות לאחר מכן הוא מקבל כאן את ההזדמנות שוב לשחק את הפיק אנד רול, שם את השומר פרימיטר על הגב שלו, אבל מאבד איבוד שלישי שלו כבר במשחק, מוריד את הריבאון הראשון שלו במשחק, דקה ו-20 לסיום המחצית, ועוד חצי דקה לאחר מכן מוביל את הכדור וסוחט עבירה נוספת, העבירה השלישית שהוא סוחט, אבל עדיין לא הולך לזריקות עונשין, כי שוב הם עדיין לא מעבר לתחום העבירות. עוד באותה התקפה הוא משחק שוב את הפיק אנד רול, הולך ימינה ולוקח זריקה קשה מכדרור, הכדור הזה הולך קצר והחוצה, הריבאון נשאר של אולם והוא מוציא את הכדור חוץ לסנגה שסוחט עבירה והולך לשתי זריקות עונשין, זה גם הופך להיות האסיסט השני שלו אחרי שהוא קלט העונשין, כי באירופה ברגע שאתה מוסר מסירה שמובילה לעבירה זה הופך להיות בסופו של דבר אסיסט, אבל בן מסיים מחצית לא טובה שלו, סך הכל 4 נקודות, 2 מ-6 מהשדה, 3 עיבודי כדור, על פניו יש לו את כל הסיבות לאבד ביטחון בגילו הצעיר, אבל זה נראה שזה לא משפיע עליו בכלל ואני חולה על זה. את הרבע השלישי הוא התחיל קצת שקט, והמהלך הראשון המרכזי שלו היה חטיפת כדור 2.5 דקות בתוך הרבע, התקפה מתפרצת שמהר מאוד הפכה להיות משתי נקודות לסופות, לשתי נקודות לאולם, והאסיסט שלישי שלו יוצא את רובי לדנק במעבר, ושימו לב לעין העקומה, הופ, תקל צד אחד, מוסר צד שני, שתי נקודות קלות. בהמשך בעבודת הכדור הוא סוחט עוד עבירה, העבירה הרביעית כבר שהוא סוחט במשחק, בהוצאת החוץ שלאחר מכן הוא בורח לשחקן שלו ומוצא את עצמו ב3-2, וכאן שוב הראיית משחק זה משהו שאי אפשר ללמד, הראש שלו הולך לצד אחד, המסירה הולכת לצד שני. בהמשך לעין העקומה של מקודם וגם מה שהראיתי בסרטון הקודם שהעליתי עליו, בסופו של דבר פלאמר שם את השלשה הקשה שהפכה להיות האסיסט הרביעי שלו, אבל זה הדברים הקטנים שהגוף שלו פתוח מול שני השחקנים שגורמים לשחקני הגנה לחשוב עוד חצי שנייה ולאחר גם טיפה אולי בקונטסט. במקרה הזה צריך להודות, זה באמת זריקה קשה שנכנסה פנימה. קופצים דקה קדימה ובן בפיק אנד רול מוצא את הרקנוף מתחת לסל שלא מצליח לסיים את זה. החלק ההגנתי ודרס מנסה לקחת בגב לסל את בן, מנסה לנצל אולי את החוסר במסה שיש לו, אבל ללא הצלחה לייצר שם איזשהו יתרון. בחלק ההתקפי בן משחק את הפיק אנד פופ עם הרקנוף שלוקח את השלשה ששוב הולכת החוצה. קופצים עוד דקה קדימה והפעם בן מקבל את הכדור בקאץ' אנד שוט, זריקה ל3, זריקה טובה מאוד שהולכת חזק והחוצה. כמה שניות לאחר מכן כדור מצוין עם יד אחת לאסנגה מתחת לסל שנחסם שם לדעתי, אבל בסופו של דבר השופטים שרקו עבירה, שלחו אותו לשתי זריקות עונשין,
וכמו שציינתי לפני כן, ברגע שהולך לשתי זרקות עונשין, המוסר מקבל אסיסט. וחשוב שוב לציין, רק באירופה. זה האסיסט החמישי של בן, ולאחר מכן הוא יורד לספסל, שאולם בפיגור 4 וחוזר שהיא בפיגור 10 להתקפה האחרונה. שימו לב, הוא נכנס ממש בשביל להיות ה-go to guy לנהל את ההתקפה האחרונה של אולם. זה דבר שהוא כל כך לא מובן מאליו בגילו, שקבוצה כזאת נותנת לו את המושכות, ובגלל זה זאת החלטה לדעתי מצוינת, העובדה שהוא הגיע אליה. בן המשיך בתחילת הרבע הרביעי, והוא נפתח רע מאוד מבחינתו עם עיבוד כדור שהוביל לשתי נקודות ישירות של סופות. ממש בהוצאת הכדור שלאחר מכן הוא מנסה לברוח למגן שלו שחוטף לו עוד כדור, עיבוד כדור חמישי, שני שלו ברציפות, אבל סופות הרגיש לא נעים אז מסרו לו את הכדור חזרה ישירות לידיים לחטיפה שנייה. כאן ברשותכם אני רוצה להתעכב על הרגע הזה, כי זה כל כך לא מובן מאליו שאחרי שני עיבודי כדור בתחילת הרבע הרביעי, הוא לוקח כאן את הכדור על שני שחקנים ביניהם ועולה עד הסוף, מניח כאן שתי נקודות. הרבה שחקנים, גם בוגרים ממנו לא היה להם את הביטחון לעשות דבר כזה, אבל בן לא רואה בעיניים, ואני מאוד מאוד אוהב את זה, כמו שאמרתי לפני כן, שמתנהג כאילו הקבוצה שלו, הקבוצה תהיה שלו, ויכבדו אותו גם בהתאם, גם אם אתה בן 18, וזה משהו שבמיוחד בהתחשב באיך שאנחנו מסתכלים עליו ברמה הבאה, יעריכו אותו מאוד. אתה יכול להחטיא, אתה יכול לאבד כדור, זה קורה לכל השחקנים, אבל אתה לא יכול לאבד את הביטחון בעצמך בשום שלב, וזה לא היה נראה שזה קרה גם לבן מהלך המשחק הזה. בהמשך הוא סוחט כאן עבירה חמישית, שם את השחקן שוב על הגב שלו, הוא עשה את זה כמה פעמים שהולך ימינה, אהבתי לראות את זה. ותראו את המסירה הזאת מאחורי הראש, שבסופו של דבר לא נגמרה באסיסט, אבל איזה יופי של פס, מעל הראש, ישירות לביגמן, מה שהוביל לשלשה מיד לאחר מכן. עוד 40 שניות עוברות, הוא שוב הולך כאן שמאלה, שובר ימינה, מקבל שוב את החסימה, ויש כאן עבירה בחסימה על סנטוס שעוצרת את ההתקפה. קופצים עוד חצי דקה קדימה, והוא מסרק את הפיק אנד רול עם אסנגה, שחותך לכיוון הסל, כדור מצוין, ואני שונא את החוק הזה באירופה, שאפשר להוציא את הכדורים ככה מהטבעת. נט שיעלימו אותו, ואם היו מעלימים אותו זה גם היה נחשב כאסיסט, אבל בסופו של דבר זה לא. מכאן ממשיכים עוד חצי דקה קדימה, הכל עובר דרך בן בהתקפה, הכדור הולך אליו, שימו לב שהוא מקבל את הכדור בפינה, לקראת סוף שעון, מייצר כאן את הג'אמפר בחצי מרחק, שהוא הולך שמאלה, שחרור גבוה, עם היד של השחקן על הפנים שלו, מגיע לשמונה נקודות אחרי הסל הזה, ומוריד את ההפרש לשמונה, ועוד התקפה לאחר מכן, לוקח את השחקן שלו באחד על אחד על כל המגרש, אחרי הלחץ הגבוה שהם מנסים לעשות, ומסיים כאן אנד וואן עם יד ימין, פוחד את העבירה והולך גם לזריקת עונשין, עשו צ'לנג' על המהלך הזה, אבל הצ'לנג' כמובן לא היה מוצלח. מה שאנחנו רואים פה זה מיוחד, לא רק כי הוא בן 18, כי אנחנו רואים כאן שחקן 2 מטר, שיכול להוביל כדור בצורה כזאת, ולפתוח מבארים על מגרש שלם, קשה מאוד לעצור את הדבר הזה עם האורך של בן, והוא שם גם את העונשין, מוריד את ההפרש חזרה ל-5. בשלב הזה הוא יורד לספסל, אבל זה רק ל-15 שניות למנוחה פעם אחת בחלק ההגנתי, ואיך שהוא חוזר, לוקח שוב את הכדור לסל וסוחט עבירה מהגבוה של סופות. גבוה שלהם חשב שאין עבירה, תסתכלו בריפלי, תחליטו אתם. תוך כדי שאתם מחליטים, אל תשכחו לפרגן בלייק ולהירשם לערוץ אם אתם אוהבים את התוכן. בן שם את שתי זריקות העונשין ומגיע ל-13 נקודות עם 7 נקודות רצופות שלו שמורידות את ההפרש חזרה ל-5. כמה שניות לאחר מכן בחלק ההגנתי הוא מצליח להתחמק כאן מלעשות העבירה השנייה שלו, אבל עוד כמה שניות עוברות בתוך אותה התקפה, בסוף כן מבצע את העבירה, ולא סתם עבירה, עבירה שמסתיימת ב-end one לזכותה של סופות, מעלה אותה חזרה ליתרון 8, עבירה שנייה של בן במשחק. בחלק ההתקפי הוא עובר את החצי ומגורנס שכבר לחץ אותו לפני כן ונחווה מזה, הפעם מצליח ללחוץ אותו כשבן תופס את הכדור כאן בשתי ידיים, מנחפש את המסירה, ולא רק שזה נחשב לו עיבוד כדור, זה גם נחשב לו כעבירה, העבירה השלישית שלו, עבירת תוקף. באמת, כמו שאתם שמים לב, כל ההתקפות במהלך הרבע הרביעי כמעט הוא היה מעורב בהם. התקפה לאחר מכן, הוא מחפש את אסנגה, אסנגה סוחט את העבירה מתחת לסל, זה לא נחשב אגב כאסיסט, כי אסנגה לא תפס את הכדור, ואז בחלק ההגנתי בן מסתבך, כי הוא מנסה להגיע כאן לעזרה, דפק לסחוט את התוקף, אבל הוא לא מתייצב בזמן, הוא גם לא מתייצב מול השחקן, זה כמובן עבירת מגן, העבירה הרביעית שלו כבר, שמייצר עליו לחץ גם לא לאסור את העבירה החמישית. עוד כמה שניות עוברות, הוא מקבל את הכדור ותוקף את קו הבסיס ימינה, מושך את המגן של הצבע ומוצא מצוין את אסנגה לאסיסט השישי שלו. אסנגה מסיים עם דנק אדיר, אנד וואן, מהלך פליימייקינג מצוין של בן, ואין לי איך להסביר כמה הדבר הזה טוב מבחינת הדראפט סטוק שלו, שהדבר הזה קורה גם עם אסנגה, שהוא מצליח להוציא ממנו את המיטב. בחלק ההגנתי הוא עושה הגנה טובה, שוב, למרות שהוא עם 4 עבירות, מצליח להישאר עם השחקן שלו, ובסופו של דבר לכפות עליו עיבוד כדור בלי לעשות את העבירה. אסנגה חוטף, נותן את הכדור לבן מאחורי הגב שמחזיר לו, מסיים הדנק, וזה אסיסט מספר 7. הפרש יורד ל-4, והתקפה לאחר מכן, סופות לוקחת איזה 4 ריבאונים בהתקפה, עד שבן מצליח להוריד את הריבאון השני שלו. נותן את הכדור לווידמן, אולי בשביל לנשום כמה שניות, אבל ווידמן מאבד אותו. הפרש עדיין על 4, 2 דקות לסוף, הולכים לבן, בן הולך כאן שמאלה, מייצר את המרווח במגן שלו ולוקח את הדריבל פולאפ ענקי מחצי מרחק, להוריד את ההפרש רק ל-2. אולמן מצליחה לייצר סטופ הגנתי, הכדור שוב הולך לבן בהתקפה שמייצר קיבוץ בהגנה עם החדירה שלו לתוך הצבע, רוצה את הרקנוף לשלשה פנויה, אבל הכדור שלו הולך החוצה ונשאר של אולם. עוד באותה התקפה, הכדור שוב הולך להרקנוף, שימו לב שבן מגיע מהפינה, בקלאץ' מצליח להשתחל שם לפני שחקן הגנה לריבון התקפה קריטי שהופך להיות עוד 2 נקודות שלו, משווה את התוצאה, שוויון 79 במהלך ענק של הסל פליי, לא של כישרון, אלא יותר שלא לוותר על המהלך ולהישאר בתוך המהלך עד סופו.
וזה שם אותו כבר על 17 נקודות ברבע אחרון עצום שלו. בהגנה, אולם שוב מצליחה לייצר סטופ, ואחרי שהייתה בפיגור כל המשחק, היא מקבלת הזדמנות פז לעלות ליתרון. הכדור הולך לבן שחודר חזק שמאלה, אבל לא מצליח לסיים את הלאפ עם הקונטסט של הגבוה שם. בחלק ההגנתי, אולם מצליחה לייצר עוד סטופ, ושימו לב מי הראשון שקולט את הסיטואציה ומצליח לפתוח מבארים לפני כולם. התקפה מתפרצת שהוא מקבל בה את הכדור, ותראו את המסירה הזאת מאחורי הראש לאסיסט מספר 8 ברגע הכי קריטי של המשחק, 20 שניות לסוף, שמעלה את אולם ליתרון 81-79. מסירה מטורפת של בן, שכמו שאמרתי לפני כן, לא אכפת לו כמה הוא איבד לפני כן, מה היה, מה קרה, פשוט חיית משחק. בצד השני סופוט הכתיע את הזריקה, והיה נראה שהמשחק הזה הולך להיגמר, אבל אז איבוד כדור של פלאמר שלפני שנייה העלה גם את אולם ליתרון, השווה את התוצאה לשוויון 81, שנשארו 6 שניות על השעון, הולכים לבן, אבל הוא לא מצליח לייצר כאן מרחב לזריקה טובה, לוקח זריקה קשה שלא פוגעת בשום דבר, הולכים להערכה. בתחילת ההערכה, בן הולך שמאלה חזק, מוציא את הסנטר מהצבע ומוצא את אסנגה באוויר לאסיסט מספר 9. התקפה לאחר מכן עם בולט פס ביד אחת לאסנגה בצד הרחוק, לשלשה שצוללת פנימה ומביאה את בן לדאבל דאבל של 17 נקודות ו10 אסיסטים. כלליות הרבע האחרון וההערכה במשחק הזה היו באמת מטורפים, היה אחלה של משחק למי שצפה. בן כאן אוכל חטיף באיכות גבוהה בשביל לשמור קצת על הכוח. למי שהגיע קלאץ' בהערכה זה ג'זופ, ששם את השלשה שהעלתה את אולם ליתרון 3. בן בהמשך לקח כאן עוד זריקה מחצי מרחק שהפעם הלכה החוצה. במצב של שוויון 93, חדר לכיוון הסל ונחסם מאחור. פיליפ הזה לא הגיע לשחק משחקים, אבל גם בן לא הגיע להתלונן יותר מדי. 37 שניות לסוף, הכדור הולך לפלאמר שלוקח זריקה קשה מאוד שהולכת החוצה. הצד השני עוד החטאה של סופוט, וג'זופ לוקח שלשה מטורפת שקובעת את תוצאת המשחק. 96-93 לזכות אולם שמנצחת כאן במשחק בכורה נהדר של בן שרף, וכבר עכשיו השתלט על עמדת הפוינט גארד של אולם ונראה יוצא מן הכלל. רק שימשיך ככה. אם אהבתם חברים, אל תשכחו לפרגן בלייק, להירשם לערוץ. תודה רבה שצפיתם. עם ישראל חי. יאללה ביי.